אחרי הרבה זמן שלא הייתי בירושלים, בחודשים האחרונים הגעתי לשם כמה פעמים. ולא הבנתי איך לא הייתי מודע לייחודיות של הפנינה הזאת קודם. אולי זאת הקורונה ששינתה את ההסתכלות על העולם, וגרמה לי להעריך קרבה לאנשים, מגוון קולות, התערות בהמון, שמחת הביחד. אתם בטח מנחשים שאולי אני אוהב כל כך את רחוב יפו בגלל הרכבת הקלה. אבל לא כל רחוב עם רכבת קלה הוא רחוב מוצלח. אני קורא עכשיו את הספר הנהדר The Death and Life of Great American Cities, ובו ג'יין ג'ייקובס כותבת: האופן שבו דברים נראים והאופן שבו הם מתפקדים קשורים בקשר בל יינתק, בעיר יותר מבכל מקום אחר. זה חסר תועלת לתכנן איך תיראה עיר, או לשוות לה חזות נעימה של סדר, בלי לדעת מהו הסדר המוטבע בה, הפועל בה. אם מבקשים את מראה הדברים כמטרה העיקרית או כעלילה הראשית של המחזה, זה נוטה להביא רק צרות. כדי להבין מה כל כך מיוחד דווקא ברחוב יפו, צריך לחזור 153 שנה אחורה. אבל לפני זה בקשה קטנה, תעשו טובה, תלחצו על הרשמה למינוי או סאבסקרייב בלעז, כי כל תגובה או מינוי מאפשרים לערוץ להגיע לעוד אנשים. אז קודם כל, רחוב יפו הוא רחוב. אני יודע, המשפט הזה נשמע מצחיק, אבל תראו למה אני מתכוון. זאת לדוגמה, דרך ראשית בלב עיר ישראלית טיפוסית, שמזרימה תנועה ביעילות כזאת או אחרת. אבל היא לא רחוב, כי לאף אחד אין סיבה לשהות בה. אבל דרך יפו הייתה הדרך הראשית שבה כולם נכנסו לירושלים, והיה בה מסחר ואפילו תאורת רחוב כבר במאה ה-19, עוד לפני שתל אביב הייתה בתכנון. כשאתה נכנס לעיר על גמל או על פרד או ברגל, נוצר סביבך מסחר שפונה לרחוב, שמחיה את הרחוב, כולל גם בתי קפה, מסעדות, ברים ומוסדות אחרים שאנשים נכנסים אליהם על הדרך. מסחר כזה לא נוצר במקום שאנשים חולפים על פניו בקופסת זכוכית במהירות 50 קמ"ש. מסחר כן יכול לשגשג כשאנשים רוכבים על פרד מודרני, כזה עם 2 גלגלים ושרשרת. בניגוד לדרך ראשית בכל עיר ישראלית חדשה, רחוב יפו הוא רחוב כי כל החזיתות פונות אליו בברכה. כל בניין מתעלה על חברו. כל בניין מזמין אותך להיכנס, או לפחות להתעכב. כל בניין נראה אחרת, ואפילו לרגע אחד הרחוב לא משעמם. אבל למה זה קרה? למה דווקא הרחוב הזה משך אליו את מיטב המשקיעים במשך 150 שנה? איך נוצרו בו מרכזי פעילות שמושכים כל כך הרבה אנשים? ואיך משחזרים את ההצלחה? אי אפשר לבנות עיר חדשה ולהחליט בצורה שרירותית, כאן יהיה רחוב מסחרי מצליח. רחוב יפו נהיה הרחוב הראשי של העיר כי הוא בדרך למקומות, ברגל. כיום הוא מחבר בין העיר העתיקה, העירייה, שוק מחנה יהודה, בתתית זה נכון? התחנה המרכזית ותחנת הרכבת, ועוד 200 מקומות. בדיוק ההפך מהטיילות או הרחובות המסחריים בשכונות חדשות, שהם לא בדרך לשום מקום, כי הם מתחילים ונגמרים בכבישים רחבי ידיים ואלמוניים של מכוניות. אבל ברחוב יפו יש סיבה ללכת. סיבה נוספת למה רחוב יפו כל כך טוב, היא שהצורה שבה הוא בנוי גורמת לנו לתחושה נעימה של התמצאות במרחב. מיד אסביר. ג'יין ג'ייקובס כותבת, במקומות המוכתמים באחידות ובחד גוניות, אתה נע, אבל בנועך נראה שלא הגעת לשום מקום. הצפון הוא כמו הדרום, המזרח כמו המערב. דרושים הבדלים, הרבה הבדלים, שיצוצו מכיוונים שונים כדי שנתמצא במרחב. בנופים חד-גוניים, ההכרזות הטבעיות על כיוון ותנועה חסרות או דלות, ולכן נופים כאלה גורמים לבלבול עמוק. זה סוג של כאוס. ציוני הדרך הטובים ביותר הם כיכרות. במשך עשרות שנים, כששלט פה הבנזין, הכיכרות האלה היו צמתים רועשים שהדירו הולכי רגל, כמו כיכר המושבות בתל אביב, שהייתה כיכר ונגזלה מאיתנו בינתיים. אבל כשמפשיטים מהרחוב האמיתי הזה את כיעור האספלט העילג ואת רעש הצפירות והמנועים, מגלים דברים מדהימים. כיכר ספרה, כיכר ציון השוקקת חיים, כיכר הדוידקה, הכיכר מול השוק, הרחבה מול תחנת הרכבת. כשהולכים ברחוב יפו, כל הזמן עוברים ממוקד למוקד,
תמיד יש משהו מעניין קצת מאחוריך, ומשהו מעניין קצת לפניך, מנקודות אחיזה שמונעות את תחושת הכאוס. ואם כבר דיברנו על השוק, הייתי בשוק. אם ככה זה נראה כל חמישי בערב, זה הופך את ירושלים לעיר הכי שווה בארץ. אז התאהבתי בירושלים מחדש בגלל רחוב אחד. ואם מישהו אי פעם יגיד לכם למה צריך להשקיע כסף ברכבת קלה, מה רע באוטובוסים, אז יש מגוון סיבות, אבל הנה רק אחת מהן. רחוב יפו ורחוב אגריפס מעבירים תיאורטית קיבולת דומה של נוסעים. בבקשה תקנו אותי אם אני טועה כי עשיתי חישוב מקורב. אבל הנה אנשים שמחים ברחוב יפו, שבו עוברת רכבת קלה כל 6 דקות. כל שאר הזמן בין לבין יש שקט. אין בכלל מנועים וצפירות, והרחוב שייך לבני אדם. והנה אנשים עצובים ברחוב אגריפס בצדו השני של השוק, שבו עובר אוטובוס כל דקה או 2, לפחות בכיוון שבו יש נת"צ. כאן הרגשתי שאני נדחק מהמדרכה לכביש שאני לא שייך אליו, ובכל רגע מועד לדריסה, וזה בנוסף לרעש המנועים והצפירות, במיוחד כי יש פה גם נתיב תנועה רגיל שמתקדם בזחילה. לא כל רחוב שיש בו רכבת קלה הוא רחוב מוצלח. בבת ים לדוגמה הסתכלו על ההצלחה של ירושלים והחליטו לעשות בדיוק את ההפך. לגדר את מסילת הקו האדום לאורך כל העיר בגדר גבוהה, אחידה ומכוערת. כנראה הכי זולה שמצאו, ולהפוך את אזור המסילה לשטח מת, שמוותר את הרחוב, ולא מאפשר לא מעבר ולא חצייה. אבל קצת אחרי שחוצים את הגבול מבת ים ליפו, הגדר נגמרת, והרחוב הופך להיות שוויוני ומזמין. בניגוד לבת ים, הרכבת הקלה הפכה את שדרות ירושלים ביפו לאחד הרחובות היפים והנעימים בארץ. תראו איך הכל תלוי בעירייה. איזה עוד רחובות בארץ יכולים לעבור מהפך ולהיות טובים כמעט כמו רחוב יפו? לא כל רחוב מתאים שיהיה מדרחוב, אבל יש רחובות שממש מבקשים את זה, כי הם מחברים בין מקומות שאנשים ממילא הולכים ביניהם בכמויות גדולות. האח החורג התל אביבי של רחוב יפו הוא כמובן רחוב אלנבי, שבעוד כמה שנים גם בו תהיה מסילת רכבת קלה של הקו הסגול, וגם לכיכרות שלו צפויה תקומה מרגשת. עוד בתל אביב בולט לדעתי רחוב המלך ג'ורג', שמחבר בין כיכר רבין, כיכר מסריק, הדיזנגוף סנטר, שדרות בן ציון, גן מאיר, שוק בצלאל, וכיכר מגן דוד עם שוק הכרמל, והמדרכות שלו לפעמים צרות מלהכיל את ההמון. זה אולי קצת פספוס שהרכבת הקלה תמשיך מאלנבי דווקא לבן יהודה, שאין בו שום מוקדי עניין מיוחדים, ולא למלך ג'ורג' ודיזנגוף. בערים אחרות, רחוב ביאליק ברמת גן מחבר בין כיכרות ומוקדי תחבורה ציבורית, כמו גם שדרות הגעתון בנהריה, רחוב הרצל בחיפה, רחוב הרצל בנתניה, ובטח יש עוד. אבל כיום כל הרחובות האלה מוקדשים לתנועה מנועית, ובני האנוש נאלצים להסתפק ברצועות צרות בצדדים. האם יש לכם רחוב אהוב, או רחוב שלא מנצל את הפוטנציאל שלו? ספרו לי בתגובות, וגם תרשמו לערוץ. רוב הסרטונים בערוץ באים עם כתוביות באנגלית, ולכן תרגישו חופשי לשלוח קישור גם לאנשים שאינם דוברי עברית. ועד הפעם הבאה, ביי!